המון אנשים יש להם פנטזיה להיות מנהלים גדולים. ובכן, יש לי שאלה אליכם. האם אנחנו יודעים לנהל את חיינו כך שנהיה מסופקים ומאושרים, שאנחנו כבר רוצים לנהל אחרים? האם אנחנו מושפעים מהסביבה ולא תמיד פועלים כפי שאנחנו רוצים? אנחנו בכלל יודעים מה אנחנו רוצים ואיך לנהל את עצמנו באופן משביע רצון? על הסוגיות האלה המאוד הרות גורל אנחנו משוחחים היום עם הפסיכולוג דוקטור גרי טריגר. שלום לך. בוקר טוב. אז מה זה ניהול עצמי? ומה אנחנו צריכים כדי לדעת לעשות את זה? כשאני בא ושואל אותך, ענת, תגידי, את חושבת שאת מנהלת את החיים שלך? רוב האנשים באופן אוטומטי אומרים, כן, ודאי. מה פתאום? אבל... אני נכנעת לכוחות הרבה יותר חזקים ממני. אבל תסתכלי באמת איזה כוחות שפועלים עלייך. את באה להנה, מקום העבודה מכתיב לך הרבה דברים שאת לא יודעת מה יהיה בעוד 10 דקות, חצי שעה. המשפחה מכתיבה, הסביבה מכתיבה, את יוצאת בבוקר לכביש, הכביש מכתיב לך הרבה דברים. אנחנו מוגבלים. כן, השאלה אם את באמת מנהלת את החיים שלך, ויש פה בעצם שני ממדים. יש ממד אחד שהוא הממד בפועל, והממד האחר הוא הממד הרגשי. כלומר, לנהל את החיים זאת מערכת שהיא מורכבת גם בפן הניהולי שכלי וגם בפן הרגשי. זה נשמע לי נורא מסובך, זה נשמע לי יותר מסובך מאשר לנהל אחרים אפילו. זה מתחיל מלנהל את עצמי, כי לפני שאני מנהל אחרים כפי שאת אמרת. זהו, את אמרת. אני מתחיל לנהל אחרים בלי שאני בעצם מכיר את עצמי, יודע את עצמי, איך אני מתנהג, ולפעמים יש תוצאות הרות גורל. תגיד לי, לא יכול להיות מנהל מצוין שחייו האישיים, לא משהו? הוא צריך להתנהל בכל ממדי החיים. אני פרסמתי לאחרונה, גם בכנס מדעי וגם בסטטוס ירחון לחשיבה ניהולית, איזשהו מודל של ניהול שהוא נכון. עצמי או בכלל? גם, כי לנהל אחרים ולנהל את עצמי, זה בעצם אותו מודל. באמת? והמודל בעצם מתחיל בזה שאני צריך להגדיר תוצאה רצויה. יעדים. בתוך זה יעדים. אבל אם אני מנהל את החיים שלי, או לא מנהל אותם בדיוק, ואין לי הגדרה של תוצאה רצויה. תן לי דוגמה, למשל. אני אתן לך דוגמה. דבר ראשון, המודל נקרא rules. יש 4 חוקים. החוקים, עוד חוקים. חוקים שאת בעצם מכתיבה אותם. אז אם ככה, ברולס... אתה יודע, בגלל שאני כל כך נון-קונפורמיסטית, אז גם חוקים שאני מחוקקת לעצמי לא בא לי לקיים אותם כי הם חוק. יפה. וכיוון שגם אני נון-קונפורמיסט, אז לכן אני עובד לפי המסגרת. והמסגרת, ברולס, ה-R הוא הריזלט. התוצאה שאני בעצם רוצה להגיע אליה. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה, דוקטור טריגר? תגיד לי. למשל, אם מישהו מובטל, והוא אומר, אני רוצה למצוא מקום עבודה, ואני לא מצליח למצוא מקום עבודה, או אם יש בעל עסק שאומר, אני רוצה להכפיל את ההכנסות של העסק שלי, והשאלה היא איך אני עובר מנקודה A לנקודה B. והגדרתי, דבר ראשון אני צריך להגדיר מטרה, כי אם אני לא מגדיר את המטרה, אבל אולי המטרה לא ריאלית, מי יגיד לי אם המטרה לא ריאלית? אני רוצה להיות פרופסור לביוכימיה. אני לא אהיה פרופסור לביוכימיה, כי אין לי הכישורים להיות פרופסור לביוכימיה. כן, יחד עם זה, אם את מתנהלת ללא הגדרת מטרה, זה כמו שאת יורה חיצים ללא מטרה. אבל אתה מסכים איתי שהמטרה צריכה להיות ריאלית. נו, זה ברור. אני לא יכולה להחליט שאני ארד 10 קילו בשבוע. המטרה צריכה להיות ריאלית, אבל אם אני למשל מובטל, ואני רוצה למצוא מקום עבודה, זה ריאלי? כן. זה ריאלי. לכן אני מדבר בהחלט על דברים ריאליים. אבל אחרי שהגדרתי את אותה תוצאה רצויה, אז מגיע ה-U, שה-U זה ה-understanding, זה ההבנה. כי אני, בשביל להגיע מנקודה A לנקודה B, אני צריך להבין את עצמי, אני צריך להבין את הסביבה, אני צריך להבין מה עוד לא עשיתי שאני צריך לעשות. ואנשים לפעמים, את יודעת, אני רואה קורות חיים של אנשים. וזה כתוב בצורה, איך הייתי אומר, איומה. אז אני פונה אל אותו אדם ושואל, קורות החיים כתובים טוב? הוא אומר, כן, הוצאתי שבלונה מהאינטרנט, וזאת השיטה הכי גרועה. כיוון שכשאני מפרסם
שאני צריך מועמד לתפקיד בכיר. זה צריך להיות ממוקד, זה צריך להיות בלי פרטים תפלים. ייחודי, ויחד עם זאת גם עם פלפל. לענת, שיבדל אותך מאנשים אחרים. דוקטור טריגר, נתת לנו עכשיו הרבה נקודות למחשבה. אי אפשר, אנחנו לא יכולים להכיל כל כך הרבה. אז לאט לאט נעכל את זה קצת. אבל ברמת ההבנה זה עדיין לא מספיק. כי לא מספיק שאני מבין דברים. אני צריך גם לצאת לפעולה. וזה האל ברולס. to lead, להוביל, לפעול. וכאן אנחנו נסיים, כי תם זמננו. תודה רבה לך, דוקטור טריגר.